רמת גן, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילה דמיטב אמן ואמן. ברשות הרב ציון היקר, ברשות המקום, ברשות מזמינת הערב, ליאת הצדיקה. אני ככה רוצה לגעת באיזה נושא מאוד יקר. נושא שהוא מאוד יקר לליבי, מאוד יקר לי. והלוואי שנצא מכאן בעזרת השם עם הנושא הזה בתוך הלב שלנו, נצור בתוכנו, שנעשה הכל בחיים ולא נטעה לעולם, במיוחד לא בדבר הזה. הגמרא אומרת, ארבעה אין תרופה למכה שלהם. לא משנה רבנו מה הם יעשו. לא רונן שאולוב כתב. הגמרא כותבת, ארבעה אין תרופה למכה שלהם. הוא יתפלל, הוא יעשה צדקות, הוא יעשה מה שהוא רוצה. הוא ישחק אותה צדיק יסוד עולם. הוא יהיה לו כוונות בתפילה. הוא משהו. מה שהוא לא יעשה, אומרת הגמרא, לא תהיה תרופה למכה שלו. אפילו יזעק אליי זעקה גדולה. אפילו יתפלל על תפילה עצומה. אומרת הגמרא, אני מקריא לכם מהרש"א. אומר, ולא תימצא תרופה למכתו. אומרת הגמרא, מי הם הארבעה האלה? אומרת הגמרא, מצינו שהקדוש ברוך הוא העיד בתורתו שהארבע אלה אין תרופה למכה שלהם, והם גר. שואלים רבותינו, למה גר אין לו תרופה למכה? אומרת הגמרא, גר עזב את ההורים שלו הביולוגים, הוא עכשיו כבר אין לו שום קשר איתם, הוא עזב את הכל למען השם יתברך. הוא אמר, אני עוזב את הכל, אני עוזב את הדת שהייתי בה, אני עוזב את ההורים שגידלו אותי וחינכו אותי והוציאו אותי מהבטן, אני עוזב את הבית שלי, אני עוזב את האמונה שהאמנתי בה. אני עכשיו מאמין רק באחד ולא באף אחד יותר. אני מאמין בדת אחרת. אומרת הגמרא, רבים הגרים שהוריהם מחקום. מה קורה לגר? גר עוזב את אבא ואמא שלו. עוזב את הדת של ההורים שלו. אז האבא נפגע, אמא נפגעת. אז הם מוחקים את הילד. כאילו מה, אנחנו לא בסדר? אלה יותר טובים? עזבת אותנו בשביל דת אחרת? אנחנו אומרים, קוראים פה כל מיני, הולכים ליום ראשון לכנסייה, עושים כל יום חמש פעמים ביום, אללהו אכבר. ככה עזבת אותנו? אתה יודע מה זה כבוד להורים שפגעת בהם, שהדרך שלכם לא הדרך שלי? מה שרציתם שאני אהיה, אני לא אהיה, אני אהיה הפוך? את מי שאתם שונאים ומקנים בו, אני אהיה אחרת, אני אהיה כמוהו? את זה שאתם שונאים, אני השונא שלכם, הפכתי להיות. אומר הקדוש ברוך הוא, נשאר הגר הזה לבד. אומר הקדוש ברוך הוא, תראה מה זה, הוא בחר בי, למרות שלא בחרתי בו. במתן תורה, בחרתי בכם, כפיתי אליכם הר כגיגית, נתתי אליכם תורה, אמרתם נעשה ונשמע. זה לא בחרתי בו. זה לא אמר לי אני שלך. זה לא התחייב. וזה בא ורוצה אותי. ועל זה שהוא נשאר לבד, אומר הקדוש ברוך הוא, אל תעז לגעת בו. שלא תעז לשים את האצבע שלך עליו. שלא תעז לדבר אליו לא יפה. לכן יש זהירות גדולה בגר. גם בלשונך וגם במעשיך. ייזהר מאוד בגר, אומרת הגמרא. מי הוא השני? האלמן והאלמנה. האלמן שעזב את הבית, הבחור שעזב את הבית, את בית ההורים שלו, עזב את ביתו ודבק באשתו, והיא עזבה את ההורים שלה, דבקה בבעלה. אלה הם מחלוקות. מה אתה אומר? אבא שלך או אני? מה אבא שלך ראית איך פגע בי? אמא שלך איך פגע בי? כמה אנשים מתפרקים מסכסוכים במשפחות? כמה אנשים מתגרשים כי האמא לא עוזבת בשקט את הקלה? כמה אני שומע על סכסוכים של אנשים שהבעל אומר, יש לי זוגיות יפה, אבל לא סובל את ההורים שלה, גמרו אותי, משפילים אותי, מה הם עושים לי, אמא לי ואבא לי, לא עומד בזה, אין לי חיים. אומרת הגמרא, אלמנה, אלמנה בעלה נפטר. את מי עזבה לפני שבעלה עזב? את ההורים שלה. עכשיו שבעלה עזב, היא כבר בלי ההורים ובלי הבעל. היא כבר רגילה להיות לבד. ועכשיו שבעלה לא כאן, היא לבד לגמרי. וגם יש לה ילדים שצריך להכיל אותם. אומרת הגמרא, אוי ואבוי לך אם תפגע באישה אלמנה. למה זאת היא גם היא לבד כמו הגר? זאת היא גם יום אחד עזבה איזה בית של הורים. הרי למה תמיד אנחנו מביאים את הדוגמה? הורים זה המשענת של הילד. הורים זה הגב של הילד. אין אף אחד בעולם שיכול את הגב של הילד. אני אומר, יש שניים בעולם הזה שבחיים לא יוותרו עליך. שניים בעולם הזה שבחיים לא יעזבו אותך.
שניים בעולם הזה שבחיים לא יבגדו בך, רק שניים בעולם הזה שאם לא יהיה לך עדיין הם שם, אם חס שלום קר לך הם יחבקו אותך, אם אתה מכוער יגידו שאתה יפה, ואם אתה חס שלום טיפש יגידו חכם, ואם אתה נרקומן יגידו צדיק. יש רק שניים כאלה, זה אבא ואמא. כולם המשיכו את החיים אחריך. אני באתי לכם עכשיו מישיבה בתל אביב, ברחוב הבוסם. אני אומר לכם, בכל פלקט אחרון שלי, יש תמונה של ילד בצד, חייל או ילד צעיר. אני כל יום מבקר הורים שקוברים ילדים. כל יום אני רואה מה זה אבא קובר ילד. סיפרתי את זה באחד השיעורים שלי. אני לא שופט אותו. אני בחיים לא שופט אנשים. יכול להיות שאני כועס, נפגע, אבל מי שנפגעתי ממנו ישלם, ובצדק. ואני רוצה להגיד לכם, הייתי בסוכת אבלים של אדם שאי אפשר להיפגע ממנו. אני לא יכול לשפוט אותו, בטח להיפגע לו. זה אבא שקבר חייל. הוא דיבר לא כל כך יפה. סיימתי את הדרשה שלי 25 דקות, באתי מהלב שלי נסיעה של שעה ומשהו. הרב ציון, תקשיב אהוב שלי. בסיום הדרשה באתי, לחצתי לו יד, אמרתי לו שהקדוש ברוך הוא ינחם אותך. אמר, גם הוא לא ינחם. אמרתי לו, אני מקווה שלפחות ככה הדרשה הייתה טובה. אמר לי, תראה, דיברת דברים יפים. אבל אם אתה חושב שניחמת אותי, אתה טועה, לא ניחמת אותי. אתה לא יכול לנחם אותי. היו פה כמה לפניך, לא הצליחו. אמרתי לו, האמת, אבא, שהם ישמור אותך, לא ניסיתי לנחם אותך. אמר לי, אתם באים לכם אבלים, אנחנו אבלים. כל הכבוד שאתם באים. אבל אם לא באת לנחם אותי ואתה לא יכול לנחם אותי, באמת, למה אתם באים? אמרתי לו, אני לא באתי בשבילך. אמר לי, אז בשביל מי באת? אמרתי, בשביל הבחורים הצעירים האלה שיושבים כאן מסביב, בשבילם באתי. אמר לי, למה? אמרתי, כי שמעת על מה דיברתי? על כיבוד הורים. אתה יודע, אתה הוכחה לזה שמה שאמרתי זה אמת. אני לא באתי בשבילך, באתי בשבילהם. אמר לי, מה זאת אומרת? אמרתי, תראה, דיברתי רק שבחיים אף אחד בעולם, כולם ימשיכו, יש שניים שלא ימשיכו אחריך. אם אתה מת, הם מתים אחריך. אם הלכת, הלכו להם החיים. אם אתה לא כאן, הם חיים אבל לא כאן. זה שניים שמוכנים לכאוב במקומך, לכאוב בשבילך, למות בשבילך, במקומך ועליך. זה אבא ואמא. אתה עדות לזה שמה שאמרתי נכון. שיראו אותך בוכם, יבינו שרק אבא ואמא בוכים, גם אחרי 120 על ילדים שאיבדו וקברו בחיים. הוא עשה ככה עם הראש, אמר לי, תודה שבאת. אמרתי לו, תודה שניתנה לי ההזדמנות, והלכתי. אומרת הגמרא הקדושה, שאתה פוגע באלמן, באלמנה, הרי הם עזבו כבר את הבית בשביל הבת זוג, בן זוג שלהם. הם התחתנו, הביאו ילדים. אומרת הגמרא, תדע לך, אין להם עכשיו לאן לחזור. אם תפגע בהם, לא יהיה לך לאן לחזור. אני אפעל איתך מידה, כי אני אתן לך מכה שאין לה תרופה. זה השני. אמרנו, גר, אלמנה. אומרת הגמרא ותלמיד חכם. מה זה תלמיד חכם? זה אחד רבנו, הרב ציון, מי כמוך יודע. יושב מהבוקר עד הלילה לומד, עד הערב לומד. בשביל מה הוא לומד? הוא לומד כדי להיות אדם יותר טוב, ליישר את אורחותיו. אומרת הגמרא, לא ניתנה תורה, אלא ליישר אורחותיו של בני אדם, כותב הגאון מווילנה. הרבי מלובביץ' אומר, לא יושבים לומדי התורה ללמוד אותה, כדי שבזמן שהם קמים, יקומו טובים מהמקום שהם התיישבו עליו. בזמן שהוא התיישב, היה 8 בבוקר. כשהוא קם בשעה 4, הוא עכשיו קם כדי להיות יותר טוב מהרגע שהוא התיישב על הכיסא. בשביל מה לומדים תורה? כדי לבוא לפה לדרוש אותה. כדי לבוא לפה לדבר אותה. שמעתי את הרב מדבר הלכות. מחילה, עצרתי את הרב באמצע הלכות. באמצע הלכות היה הרב. לימד את העם תורה. איך נדע איך ללכת אם לא הלכות שלומדים? איך נדע איך לחיות אם לא החיים שהתורה מלמד אותנו לחיות חיים? לא ניתנה תורה אלא כדי לשמח ליבותם של בני אדם. אדם יכול לפגוע בתלמיד חכם? לא יהיה תרופה למכה שלו. העלבת תלמיד חכם. לא יהיה מכה לתרופה שלך. לא יהיה תרופה למכה שלך. פגעת בו, בבלונימה פגעת בו. אתה תהיה עשיר עולם.
אתה תבנה 20 בתי כנסת. יהיה בתי כנסת על השם שלך. אתה תהיה מי שלא תהיה. אתה פגעת באדם שכל היום מוכן למות על התורה. שהעמיד את עצמו. שאבא שלו רב איתו. עזוב את זה, לך תעבור, תביא 20,000 שקל. יש לך מוח חריף. והוא הולך בשביל 1,000, 2,000, 3,000 לפעמים. לפעמים הוא לא יודע איך הוא גומר את החודש. אתה יכול לפגוע בו, אומר השם. זה עזב את הבית, את ההורים. עזב את הילדים. נוסע לחול, מזכה את הרבים. לא אישה, לא ילדים. לבד, יושן כמו בגטו. אתה יכול לפגוע בו. וואלה, אתה תבנה 20 בתי כנסת. אתה תחזיק בחצי גבעתיים רמת גן. אבל יהיה לך מכה שלא תמצא לתרופה. כי זה עזב את הכל בשבילי. אומרת הגמרא, הם השלושה. גר, אלמנה ותלמיד חכם. אבל יש רביעי. אומרת הגמרא, הרביעי הזה הוא בעצם שני במספור שלו. הכי גרוע זה התלמיד חכם. הבאתי שיעור ארוך על זה, זה לא לכאן. אבל אומרת הגמרא, זה היתום. למה היתום? אומרת הגמרא, למה היתום? כי היתום הזה, הוא בעצמו, הוא לא עזב את ההורים שלו. הם עזבו אותו. הוא השני, אבל אומרת הגמרא, הוא הקשה ביותר. התלמיד חכם הוא הכי חמור, אבל היתום הוא הכי קשה. למה? אומר כי פה היתום, הוא לא בחר שיעזבו אותו. זה שהוליד אותו, עזב אותו. אומרת הגמרא, לכן דע לך, אם אתה פוגע ביתום, אין תרופה למכה שלך. אני מכיר הרב. אני מכיר בן אדם. אני מכיר בן אדם שאין לו פחד מכלום. אין לו פחד משום דבר. הוא בא אליי לפעמים לשיעורים שלי באזור לא רחוק מכאן, אור יהודה. הוא בא אליי לשיעורים. הוא אומר לי, אני חייב להגיד לך משהו. אני, יש לי בן דוד. היינו שותפים. אני אחד שלא מפחד משום דבר. אבל תמיד אמרתי לו, יש 5 דברים שאני מפחד מהם. מיתומים, אלמנות, בני תורה, רבנים, אני מפחד מזה. מאשת איש, ככה אמר לי, אני מפחד מאשת איש. הוא אומר, ומגזל. זה 5 דברים, אני מפחד מהם. אני לא נוגע בזה, לא עושה את זה. תביא לי עכשיו משהו גנוב, ב-20,000, אני יכול לבחור ב-2,000,000, לא רוצה. הוא מתעסק קצת תכשיטים, וזה בחור בוחרי, זהב של בן אדם. אמר לי, רבנו, הביאו לי יעלום. אמרו לי, תביא 500,000, זה יעלום שווה 4-5 מיליון. קח את הזמן, לא רוצה, זה גנוב, לא רוצה. הוא אומר, אני בן 49, יש לי 4 ילדים. הוא אומר, אני לא זוכר מתי הילדים שלי ראו בית חולים, אבל יש לי בן דוד. שלבן דוד שלי יש, הם 3 אחים, אחות ושני אחים. הוא אומר, שני אחים האלה, הבן דוד שלי, אני אחד מהם לא מדבר איתו, זה הבן דוד שאני מדבר עליו, זה היה שותף שלי. הוא אומר, זה יש לו מחלה. כל היום מלכלך על רבנים, פוגע ברבנים, ויש לו מחלה. הוא לא סופר בעיניים. הוא לא סופר בעיניים. פעם אחת פגע באיזה ילד, אמרתי לו שהוא יתום. אמר לי, יתום, לא יתום. לא מעניין, עשה טעות, ישלם. אמרתי לו, זה יתום. אמרתי לו, יתום. אמר לי, יתום, לא יתום, מי שטעה צריך ללמוד לשלם. אמרתי לו, תדע לך, אתה לא אנושי מה שאתה עושה. אמר לי, אתה רואה יתומים, מושגים. אני רואה אנשים, טעו שישלמו. אמרתי לו, אומר רבנו, מה שאני מספר לך לפני 4 שנים. אמרתי לו, אומר, אתה לא תאמין, רבנו. אני לא רוצה לשפוט. אבל הבן שלו יצא עם האופניים לטיול עם חברים. עבר מעבר חצייה ולא חזר הביתה. הבת שלו? רבנו, הבת שלו ילדה קטנה, ילדה בת 16, בלי שערות, בלי גבות, עוברת כימותרפיה. אמרתי לו, תקשיב, אתה לא אדם דתי, פלוני. אמר לי, אני לא דתי, אבל יש 5 דברים שאני לא עושה. יתומים, קו אדום. טעה, לא טעה, הוא יתום. אני מוכן להפסיד, עם זה אני לא מוכן להתעסק. אומרת הגמרא, כל מי שגוזל, צער בידו. גזל, אותיות ג' זין למד. ג' 3 ימים לבכי. זין, 7 ימי שיבה.
למד, שלומי, 30 ימי הזכרה. כל מי שגוזל רואה צער. והגוזל את היתום, לא יראה חיוך, לא יהיה חיוך על פניו, אומרת הגמרא. לא יהיה לך חיוך על הפנים שלך. אתה יכול לגזול מאלה שגם ככה נגזל מהם הדבר הכי יקר? אתה לא מתבייש? איך אתה יכול לבוא לשפוט או לגרום למי שכבר עבר עבדה לאבד עוד? איך? לא מספיק הכאב של מה שהם איבדו? עוד כאב עכשיו לעשות להם? אומר השם, זה אני לא מוכן. הרי אומרת הגמרא, כל הלומד תורה מעוני סופה שילמד אותה מאושר. אתה יכול לקחת אדם ככה אני לפגוע בו? ויש לי איזה זוג בלי ילדים 23-4 שנה. מתפללים לילדים, מתחננים לילדים. הבעל מלאך, מלאך השם, לכולם עוזר. לא יודע, איזה פעם אחת, איזה אי הבנה עם השכנים, פתחו עליו את הפה, ציירו אותו. מסכן מחפש בית לעבור לגור. הוא לא יכול לחיות עם זה שהשכנים שלו התנקלו ומתנקלים לו. ואומר רבנו, כל מה ביקשו עזרה עזרתי, כל מה ביקשו לתת נתתי, כל מה שהם ביקשו בעולם עשיתי. אומרת הגמרא, ארבעה אין תרופה למכתם, והפוגע באדם שיש לו חוסר, והחוסר הזה הוא חוסר שמשתוקק לו ואינו מקבל לו, ושם פגעת בו. אומר, גם הוא אין לו תרופה למכה שלו. אתה יכול לקחת זוג שאין להם ילדים וככה לפגוע בהם, הצער היומיומי שלהם שהם רוצים בייבי ואין להם, ואתה עוד הולך משפיל אותם ככה. מספר הרב, המגיד הירושלמי, הרב שבדרון היקר, זה היה קודש קודשים, הרב, מי כמוכם יודע, קודש קודשים היה הרב שבדרון. הוא היה חריף, הוא היה איש אלוקים היה, שרף. הוא יום אחד מספר באחד הדרשות שלו, יש את זה בכל הלשון. האח הוא מספר יום אחד שהוא יום אחד ראה איזו סיטואציה בית כנסת, הוא אמר לו, תדע לך, כל מה שאתה בא לבית כנסת פה, כל מה שאתה בא לפה לא שווה. כל מה שאתה בא לפה לא שווה כלום. לא משנה מה אתה עושה פה, אין תרופה למה שעשית. אמר לו, מה עשיתי? הוא אומר, אתה עכשיו, תראה מה עשית, תראה מה אתה אמרת לו. תראה מה פגעת בו. אמר לו, מה, ככה, אבל זה ככה, זה אמת. אמר לו, מה זה אמת? זה אין לו אבא. אומר לו, הסדר שיש לו אמא, שהיא תחנך אותו. אמר לו, בסדר נשמה שלי, אין בעיה. התנהג ילד לא יפה בית כנסת, אז קם איזה מישהו לילד הזה, אמר לו, אתה מתנהג בשפה של פעם, אולי אתם לא, היום הדור לא יודע את זה, אמר לו, פושטק, יעני פושטק, יעני מתנהג לא יפה, עבריין. אמר לו, אתה אומר לילד בלי אבא פושטק? אמר לו, זה עובדתי שהוא פושטק, מה אני אעשה שאין לו אבא? מה אני אחרי שאין לו אבא? שתבוא אמא שלו תחנך אותו. אמר לו, דע לך, לבית כנסת פה אין לך מה לבוא, שום תפילה לא תעזור לך. ספר הרב שלום שבדרון המגיד הירושלמי. ספר הרב שלום שבדרון, שבאותה שנה האיש הזה קבר את אשתו. הפך להיות אלמן, ולשנים כל הילדים שלו, שישה ילדים שלו, יצאו לתרבות רעה, אף אחד לא נשאר דתי. אתה יכול לשפוט ילד יתום? להגיד ליתום פושטק? אתה יכול לקחת לילד יתום מה שגם ככה לקחו לו, להוסיף לקחת לו? לא מספיק הכאב שאין לו אבא? אתה עוד מוסיף עליו כאב? נכנסתי פה לא רחוק ממכם, רחוב לילימבוים בתל אביב, לסוכת אבלים. אני נכנס, אני סוכת אבלים של ילדים קברו אבא צעיר מהמחלה הארורה. בן 30 ומשהו. הילד הגדול היה בר מצווה, ילדים קטנים, 4-5 ילדים. היה כיסאות של כתר אחד על השני. ילד קטן היה לכיסא של הכתר. אמר לי, הרב, איך אני אוהב אותך, וזה היה חבא שתהיה שומע את השיעורים שלך, הרב, ואיזה כיף שבאת. באתי לחמש דקות, 10 דקות, לכבד. לכבד, כי האבא היה בן דוד של חבר אחד טוב שלי. אז הילד אומר לי, הרב, אתה מדבר עם אלוהים, נכון? ילד, לפני בר מצווה, שנה, שנתיים, לא יודע, חצי שנה לפני בר מצווה. ילד. אמרתי לו, כולם מדברים אלו, גם אתה יכול לדבר עם הקדוש ברוך הוא. הוא אומר, אני מדבר, הוא לא שומע אותי. אמרתי לו, אל תגיד ככה כפר עליך, הקדוש ברוך הוא שומע תפילת כל פה. אומר, כן, אבל אתה רב, ילד תמים, הוא יודע מי אני, מה אני. אמרתי לו, מה החיים שלי? הוא אומר, אתה יכול לדבר עם אלוהים בשבילי? אמרתי לו, כפר עליך, מה אתה רוצה שאני אגיד לו? מסכן, הוא בשיבה של אבא שלו. אמר, תראה, אחי פלוני,
היה לו בר מצווה, ואבא שלי היה. אתה יכול לבקש מהקדוש ברוך הוא שאבא שלי גם יהיה בבר מצווה שלי? אתה יודע מה קרה לי? אתה יודע מה קרה לי? אני אבא לחמישה ילדים. אתה יודע מה קרה לי? לחשוב שבבת מצווה של ילדים, המתנה שהם רוצים זה שאבא יהיה, ואתה לא יכול להביא לו את זה? אומרת הגמרא, דע לך, יש ארבעה שהכאב שלהם הוא כאב גדול, ולכן הכאב שלהם הוא כזה גדול. אם אתה תוסיף על הכאב שלו כאב, לא יהיה תרופה למכה שלך. עכשיו נפגשתי עם אלמנה בחוץ. אני נפגש עם אלמנות יום-יום. אתמול יצאתי משיעור באפולה, הקדוש ברוך הוא ידי, בא אליי בחור ילד, מצד שמאל ככה בא אליי, חיבק אותי. הרב, אתה יכול להתפלל על אבא שלי? מה קרה לאבא שלך? צריך מה, רפואה? לא. אז מה קרה לאבא? אני דואג. מה, פרנסה? לא, לא, הרב, אני רק רוצה שתתפלל שאבא שלי יחזור הביתה. אמרתי, מה, הוא חייב לי מישהו כסף? אמר לי, לא. אמרתי לו, אז מה? אבא שלי כבר שבועיים לא זמין. אמרתי לו, מה קרה? אומר, אבא שלי ברפיח. אמרתי לו, חיים שלי. שהקדוש ברוך הוא יזכה את אבא שלך להגיע הביתה. במהרה הלילה, אמן. שכל חיילינו יחזרו הביתה הלילה, אמן. שכל החטופים יחזרו הביתה, אמן הלילה. אתה יודע מה זה לראות ילד, ילד, אתמול אחרי השיעור באפולה, מה הוא רוצה? מה משאלת לב שלו? תראו מה משאלת לב שלו, השם ידי. אתה יכול להתפלל שאבא שלי, פלוני, בן פלונית, יחזור הביתה ממילואים, לא ראיתי אותו הרבה זמן עם דגעגע. איפה הלב היהודי שלנו? איך איבדנו רגש אחד לשני ככה, רב? איך איבדנו את הרגש? אומר המהרש"א בגמרא, לכל אחד ואחד אמור להיות לנו רגש. אבל יש ארבעה שאם לא לך רגש אליהם, הקדוש ברוך הוא ייתן לך להרגיש. איך אתה יכול לפגוע בגר? יעזב את הכל למען השם, אומר השם. הוא לבד בעולם. יש לו רק את השם יתברך. איך אתה יכול לפגוע ביתום הזה? אין לו אף אחד בעולם, רק את השם יתברך. איך אתה יכול לפגוע באלמנה הזו? יש, אני לא אגיד את השם שלה. לפני כמה שנים רצחו את בעלה באמצע תפילה. מי שיודע על מי מדבר לא צריך להגיד שמות. באמצע תפילת מנחה רצחו את בעלה. פיגוע. היא התאלמנה. הייתי בשבעה של בעלה לפני איזה 9 שנים, 10 שנים. והיא התחתנה לפני כמה שנים בעצת איזה רב, היא התחתנה. וגם, מה שספר לכם, גם בעלה יודע. היא אומרת לו, פלוני, אתה איש טוב, אתה מלאך. אתה הגבר הכי טוב בעולם שפגשתי. אבל את החור שהשאיר לי בעלי הראשון, אתה לא תוכל לחסות אותו לעולם. אני עדיין, הוא בלב שלי. אתה איש טוב, אתה בחור טוב, אתה מדבר יפה לילדים שלי. אבל את החור שיש לי בלב, מפלוני, מבעלי, אתה לא תוכל לחסות לי. כל שנה עושה לו אזכרה, אני מגיל. בוכה, אומרת לי הרב. אני מצטערת שהתחתנתי פעם שנייה, לא כי לא טוב לי או רע לי, כי אני עושה לו רע. מסכן, מה הוא סובל איתי? לא יוצא לי מהראש פלוני שלי. אתה יכול לפגוע באישה אלמנה? סיפר לי דורון אחד בחור שבא לשיעורים שלי בקריית בקריות. אמר לי שיש איזה חמה פה אצלנו, שהייתה פוגעת בקלה שלה כל הזמן, פוגעת בו בלי הפסקה, פוגעת בה כל הזמן בקלה שלה. ויום אחד, יום אחד, יום אחד, בעלה בדרך הביתה, התהפך בתאונה בכביש, שכחתי, לכיוון אקו, מהצ'ק פוסט לכיוון אקו, משהו כזה. התהפך בעלה, נכנס ברמזור, מת הבעל. הלך הבעל בתאונת דרכים. והקלה הזו במשך 4 שנים, סובלת החמה שאומרת לה, רצחת את בעלי, רצחת את הבן שלי, גמרת את הבן שלי. הוא כבר, אני חושבת שהוא התאבד כי הוא סבל איתך. היא אומרת הרב, הזוג הכי יפה בעולם, היינו אני והבן שלה. היא התנקלה לנו בלי הפסקה. אמרתי לה, למה את ספרת לי את זה? היא אומרת לי הרב, כי אני יודעת, היא הוכחה לזה שיש אלוקים מתברך, יש השם מתברך. אמרתי לה, מה קרה?
היא אומרת, אני לא חושבת שיש מכה בתורה, בכל, לא עברתי לתורה, היא אומרת, אני לא מכיר את התורה בעל פה. אבל אין מכה בתורה שהיא כתובה בתורה והיא לא התקיימה בה. אין. כל המכות היא קיבלה. איך חשבתם? להתעסק עם אלמנה זה פשוט. אני לא רוצה הרבה רמת גן. אני בהזדמנות הזו שניתנה לי פה לדבר מולכם, הכבוד הזה שניתן לדבר פה מולכם, יש לי רק בקשה אחת אליכם. לא הרבה בקשות. תיזהרו בגמרא הזאת. תיזהרו באנשים שאין להם יותר את האבא ואמא. תיזהרו באנשים האלה שהגמרא אומרת שלהכל אני אמצא תרופה. אבל ארבע, אין תרופה למכה שלהם. איך אפשר לפגוע בילדים יתומים? איך אפשר לקחת מה ששייך להם? הגוזל יתום, אומרת הגמרא, זה הגזל החמור מכל הגזלות שיש בעולם. הגוזל אלמנה, זה הגזל החמור מכל הגזלות שיש בעולם. אתה לקחת מנשים שככה לקחו מהם. אני לא באתי לחדש לכם חידושים ולמד לכם שום דבר, אתם יודעים הכל. אני רק רוצה לחדד לכם את הנקודה החשובה הזאת, להתחנן לבקש ממכם. אם אתם פוגשים אלמנה, אתם פוגשים אישה שקברה בעל, אתם פוגשים אלמן, אתם פוגשים יתום ויתומה, אתם פוגשים איזה בחור שמשקיע, ממית את עצמו על תורה, תיזהרו בו, תדברו אליו בכבוד. לא תדברו אליו בכבוד, אתם תשלמו על זה מחיר כבד. זה לא רונן שאולוב אמר, זה הקדוש ברוך הוא שכתב את התורה כתב. כמה אנשים נזהרים לא לאכול חזיר? חלב אחרי בשר. הרבה, נכון? הרבה יהודים. כמעט רוב היהודים. כמה הוא נזהר? כיפור? לא אוכל, לא שותה, צם, לא שם נעלי אור, לא נוגע באשתו, צדיק. אומרת התורה, יש משהו יותר חמור מיום הכיפורים. זה אל תפגע לי בארבע אלה. בגר, ביתום, באלמנה ובתלמיד חכם שלי. אל תשים את היד שלך עליהם, אל תצייר אותם. אומר הברטנורה, אני לא מקנה באף בן אדם. הרב עובד ים ברטנורה. אומר, אני לא מקנה באיש בעולם. אבל במי שאני הכי לא מקנה, זה במי שמסוגל לפגוע במי שהוא כבר פגוע. שמעת? במי שהוא כבר פגוע, לפגוע בעוד, באחד כזה שפגע, אני לא מקנה. לדרוך לו על החוסר שלו, אני לא מקנה. אני, אתם יודעים איך אני, נפטרה אצלנו מישהי באזור שאני גר בו. הילדים שלה היו באים אלינו הביתה. ובזמן שהיא נפטרה, בעלה נשאר אלמן, אז הוא כנראה במצב שהוא היה בו, הוא עזב את הילדים לתקופה מסוימת. עזב את הילדים, מתחתן. הילדים גדלו אצל הדודים דודות אצלנו באזור. לא שופט אותו. הם היו מגיעים אלינו הביתה, אחרי הבית ספר, אוכלים סעודת צהריים כמעט כל יום. איך שהם היו מגיעים אלינו הביתה, הייתי אומר לאשתי, הייתי אומר לעצמי, מכין להם הכל, שם להם, הולך. לא נותן לילדים שלי חום ואהבה, לא נותן שהאישה תבוא לילדים, תחבק אותם, לא מרשה. למה? ילד יראה, אמא נותנת חום לבן שלה, הוא גם ירצה חום מאמא שלו, ואין לו. הוא יראה אבא שדואג לילדים שלו, הוא מצחיק את הילדים שלו, ואותו אבא שלו עזב. כל פעם שנכנסים לנו הביתה, הייתי נעלם. יום אחד הבן שלי הגדול, הנה הוא פה על המצלמה. הבן שלי הגדול אמר לי, אבא, למה אתה עושה את זה? אמרתי לו, ליאור, אם אמא שלך תחבק אותך, תנשק אותך לידו, אתה יודע איך זה יצוות לו? אתה יודע מה יקרה לו? הוא גם רוצה חיבוק של אמא, במיוחד שאני יודע שהייתה לו אמא חמימה. ואם אני אבוא אליך ואני מצחיק איתך וצחוקים איתך ואני כזה סחבק איתך, אני אהיה סחבק איתך, אתה יודע מה יקרה לו? הוא ישאל למה אבא שלו לא כזה איתו. אני לא רוצה את זה. זה יתום. אומרת הגמרא, אשרי מי שזהיר באלה. מי זה באלה? בגר, יתום, אלמנה ותלמיד חכם. אף פעם בחיים שלך אל תפגע בהם. איך אומר, איך אנחנו בחוץ? תיגע? תיפגע. אל תיגע שלא תיפגע. אני רוצה להגיד לך משהו לפני שאני רוצה. התבקשתי פה ככה
לסיים כדי שיוכלו פה להתפלל ערבית. האמת, בצער גדול יצא לי רק לדבר חצי שעה. תכננתי שיעור של 45 דקות, הייתה פה תקלה, אני מתנצל על התקלה שהייתה, אבל אני מכבד, ואם התבקשתי על ידי המקום לסיים מהר, אני אסיים מהר. אבל רגע לפני שאני מסיים ברשותכם, אני רוצה להגיד לכם עוד משהו אחד קטן, רגע לפני שאני אסיים. אני אומר לכם, מה התורה כותבת זה אמת. הרב ציון פעם הרב שלי, איש זקן מאוד, אמר לי, אל תבחן אותו. אפילו שכתוב, הוא בחנו נינה בזאת, אמר השם צבקות, אל תבחן אותו. שאלתי אותו, הרב, אם הוא כתב תבחן אותי, למה לא לבחן אותו? ככה, בתמימות, לפני איזה 16 שנה, כל הלילה פרדס חנה אצל הרב בובליל. אמר לי, רבי רונן, אל תבחן אותו. אמרתי לו, אבל למה? איזה תשובה נתן לי. זכרות לי, כמו חריטה בסלע. אמר לי, דע לך, מי שבוחן אותו, גם הוא בוחן אותו. אל תבחן. אומר, תעשה מבחנים לקדוש ברוך הוא, יתחיל לעשות מבחנים גם לך. תלך איתו בעבודה תמימה. תלך איתו בתמימות. אל תגיד לו, תשמע, אתה הבטחת, תשלם לי. גם הקדוש ברוך הוא יגיד לך, אתה הבטחת לי, לא עשית, תשלם לי. אמרתי לו, כן, אבל רבנו, אבל למה לא לבחון אותו? אמר, כי אם פעם אחת נפלת ביתום ואלמנה, אם פעם אחת נפלת בלפגוע בגר או בתלמיד חכם, בחור שלומד תורה, דע לך, הוא יהיה חייב לקיים את הגמרא הזאת עליך. שתהיה לך מחלה שלא יהיה תרופה. אל תבחן אותו. תדע שגם אם עשית טוב וראית רע, וגם אם עשית טוב וראית נפילה, וגם אם לא יודע מה עשית, וקיבלת קצת סתירות ומכות, תמיד תגיד, יכולתי לקבל יותר קשות. למה? כי אולי פעם פגעתי באחד מארבעתם. אני אומר, דע לך, תיזהר בהם. יש פה אלמנה שיושבת כאן, יש פה ילדה יתומה שיושבת כאן. לנו יש מטרה אחת בעולם, לתת להם לחייך, לגרום להם לחיוך. אתה לא יכול לתת להם לחייך, אין לך את האפשרות. מה אני אגיד לך? אבל לתת להם לבכות? שלא תעז. שלא נעז. לא משנה מי הוא ומה הוא. תיזהרו בהם. אני את כל השיעור הזה רוצה להקדיש למי שמזמינה את הערב היקרה, הזמינה ותרמה, שכל השיעור הזה מוקדש לעילוי נשמת ארנון בס בן רבקה, והשיעור הזה מוקדש גם לעילוי נשמת שאול חיים בן מרים ובנימין עני בן סמרה, שנשמתם תהיה צרורה בצרור החיים בגן עדן עליון. אני כן מקווה אחרי השיעור הזה, דבר אחד אני כן מקווה, שנצא מכאן עם תובנה אחת. לפגוע באף אחד זה לא משתלם, רבנו. אף פעם לפגוע במישהו זה לא משתלם. אף פעם להעליב מישהו לא משתלם. על פגיעה והעלבה והלבנת פנים נשלם, כולם. אבל ארבעה, תוסיף לך קו אדום, קריאה. כמה פעמים זהירות, אין כניסה פה. זה גר, יתום, אלמנה ותלמיד חכם. במיוחד לשיעור שלנו שהכנתי היום, זה יתום ואלמנה. היום יש פה יתומה ואלמנה. אני לא מאחל לאף אחד לפגוע בהם, כי גם אם נתפלל ונעשה שיעורים לרפואתם, גם זיכוי הרבים שזו מעלה הכי גדולה, לא תהיה תרופה. צדיק שלי, אתה שקיבלת אותי עם סבר פנים יפות, גם כפרה עליך. אתה יודע, אני אומר לך את זה ככה מהלב שלי. לא משתלם לפגוע באף אחד, החיים הראו לי. מי שפוגע נפגע. במיוחד במקומות שהוא הכי אוהב. אבל דבר אחד צריך להיזהר ביותר. זה באנשים האלה. ביתומים והאלמנות האלה. אני פוגש אותם יום יום, קוברים חיילים.
נשים עם ארבעה ילדים. דמעות שלא יפסיקו. מישהו יכול להעז לפגוע בהם? שלא נעז. שנרחם עליהם, נעזור להם. נתמוך בהם, נהיה שם בשבילהם. בזה אנחנו יהודים. שנזרים בכתובים. נזרים בציבורים של אלוקים. בזה אנחנו יהודים. שאת זה ניקח מהשיעור הזה. אני מודה לך ליד שהזמנת אותי. אני מודה לך שהבאת אותי לכאן היום. שהקדוש ברוך הוא יברך את כולכם בכל הברכות שבתורה כולה. שיהיה לכם ברכה והצלחה וסייעתא דשמיא גדולה. אני מקווה שאת המסר ב-35 דקות האלה העברנו, ואני מקווה שהבנו שיש אנשים שמי שמתעסק, מתרסק. זה עם מי שעליהם דיברנו היום. ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה, שבעזרת השם ניפגש רק בשמחות. וניפגש בימים יפים ובימים טובים, שנזכה לשמוע שכל חיילינו חזרו לביתם בריאים בנפשם, בריאים בגופם, שלמים ומחייכים, שבעזרת השם כל החטופים יחזרו הביתה במהרה בימינו, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.